דוקטור מילשטיין, מר אביתר בן צדף, שלום. שלום וברכה. אני שמח להיפגש איתכם לשיחה הרביעית שמכסה את הכרך החמישי של דוקטור אורי מילשטיין מהסדרה בשדות הקרב של מלחמת העצמאות, והיום אנחנו נעבור לשאלה הרביעית, פרשת הלמד ה' חלק ראשון. בבקשה דוקטור מילשטיין. פרשת הלמד ה' היא מהרבה מובנים ובהרבה מימדים פרשה מרכזית אצלי בכל אופן, אבל לא רק ממימד אחד. אז קודם כל נתחיל בזה שרוב הדברים שהתפרסמו על מלחמת העצמאות הם מיתוסים. זאת אומרת, מה זה מיתוסים? מסתירים את הליקויים ומוסיפים הגזמות ופעורים לדברים שלא נכשלו, וכמובן גם לדברים שהצליחו. היו גם הצלחות במלחמת העצמאות. המיתוס של הידוע ביותר והחשוב ביותר והמחנך ביותר במלחמת העצמאות היא פרשת ה-35, זאת אומרת הלמד ה', שהם נשלחו לגוש עציון ובדרך נהרגו, הרגו אותם, זאת אומרת נהרגו ודאי בקרב, כשאתה נהרג מישהו אחר הורג אותך, אם כי יש כמובן גם דו צדדי, לפעמים אתה נהרג מכוחותיך. והסיפור הזה של הלמד ה' הוא סיפור שדורות התחנכו עליו. והיום, כמו שכבר אמרתי לגבי גוש עציון בכלל בפגישה הקודמת, כשאנחנו מדברים על בני עקיבא, זאת אומרת הנוער של הציונות הדתית, זה אצלם פרשה מרכזית, והם הולכים בעקבות הלמד ה' והם עושים כל מיני אירועים על גבעת הקרב וכיוצא בהלם. זה דבר אחד, וכמובן אם זה המיתוס המרכזי של מלחמת העצמאות, אז כדאי לדבר עליו, בייחוד שהמחקר מראה שהמיתוס, זאת אומרת מה שהתפרסם זה פשוט לא נכון. אז כדאי כמובן להסביר למה מיתוס, למה זה מרכזי, ולמה, ואיך סילפו אותו וכיוצא בערב. אבל הפרשת הלמד ה' קשורה אליי אישית, כי זה המחקר הראשון שאני בכלל עשיתי על מלחמת העצמאות. אני מהיותי אדם ביקורתי, אבל אנחנו הרי לא עושים עכשיו את הביוגרפיה שלי, אז אני לא אספר דברים מלפני הלמד ה', אבל הגעתי לעניין הלמד ה' ביותי בכיתה חמישית, בכיתה ט', בכפר הנוער הדסים, על יד אבן יהודה, שלמדתי שם 4 שנים, ח', ט', י', ואחר כך עזבתי וחזרתי לתל אביב, וכשהייתי בכיתה ט', אז הטילו עליי מנהלי בתי הספר לתכנן ולהיות אחראי על אירוע, על טקס יום העצמאות בהדסים. אני לא יודע אם היום טקסי יום העצמאות הם טקסים חשובים, מרכזיים, אבל באותו זמן, אנחנו מדברים 1954, זה היה התקופה היא יום העצמאות, זה היה החג המרכזי ביותר, ששם לפחות בבתי ספר, גם יסודיים וגם תיכוניים, הקדישו לזה הרבה תשומת לב. והנה החליטו שמישהו מכיתה ט' לא י' א', לא י' ב', מישהו מכיתה ט' הוא זה שיתכנן ויכין את האירוע. ואני לקחתי את זה מאוד ברצינות, קראתי כמובן את כל מה שהתפרסם, ואמרתי לעצמי, בסדר, יפה מאוד, כתבו מה שכתבו, אני רוצה לחקור את העניין. אם אני הולך לעשות אירוע, אני רוצה לחקור. יחד איתי היו עוד 2 בצוות, דפנה אורדן קראו לה, מירושלים, וגדעון לוי, דפנה, אני יודע שנפטרה, גדעון לוי, יכול להיות שעוד חי בראש פינה, פעם אחרונה שנתקלתי פה לפני איזה 15 שנים או 10 שנים,
אבל הראש הצוות הייתי אני, ואני חקרתי את העניין. אחר כך היינו עושים דיונים בהדסים. ונסעתי בכל הארץ, ונפגשתי עם ההורים, ונפגשתי עם לוחמים, היו שלושה אנשים שניצלו, זאת אומרת, באמצע הדרך חזרו, נפגשתי גם איתם, נפגשתי עם חוקרים, ואל יהיה קל הדבר ביניכם, דברים 54, טלפונים, לא רק שטלפונים ניידים לא היו, גם טלפון בכלל כמעט לא היו בארץ, לי הייתה מכונית, לא היה כמובן, גם לא אופנוע, אוטובוסים, וצריכה לנסוע באוטובוסים, והדרכים היו גרועות מאוד, אבל, ובלי שאני עוד ארחיב את הדיבור, הכל כתוב פה בספר הסיפור הזה, הגעתי למסקנה כבר בגיל 14, שהמיתוס המרכזי באותו זמן, שהוא לא השתנה והוא גם היום אותו מיתוס, מפוברק. נו, זה דבר באמת דרמטי ביותר, גם לי בחיי, ולפי דעתי לא רק לי, אני עוד לא שמעתי מישהו במדינת ישראל, מערכת החינוך בכיתה ט', שהוביל אירוע כזה. ברור שזה השפיע עליי ומשפיע על כל דרכי עד היום. ומה החלטתי? אנחנו נחלק את הטקס לשני חלקים. חלק אחד יהיה בחוץ, מדורה, עם הנה מוטלות גופותינו, השיר של חיים גורי על הלמד ה', ושם כולם יבואו, יעמדו דום, יעמדו נוח, יקראו כל מיני קטעים, אבל אחרי זה בספרייה, ההורים הזמנו, אני הזמנתי, גם את המשפחות של ההורים השכולים. אז ההורים השכולים, יחד עם הכיתות הגבוהות של הבית ספר, זאת אומרת, לא בית ספר יסודי, אלא רק תיכון, כמובן גם כיתה ת', כי אני הייתי בכיתה ת', י' א' י' ב', אנחנו בספרייה נקיים דיון. והנהלת הבית ספר סמכו עליי, אני באמת לא מבין למה הם סמכו, לא ביקשו איך, מה, תסביר, ובדיון הזה אני אפתח, אציג את הדברים ואחר כך ידונו. ואז נפלה פצצה, מול ההורים השכולים, פעם ראשונה שהם שמעו 5 שנים אחרי שיקיריהם נהרגו, שכל מה שהם ידעו, שמעו, אמרו להם, לא היה ולא נברא. והיקירים שלהם, הלמדהי, נהרגו לשווא. הייתה איזו משימה שאנחנו נדון בה, לא בשלב הזה, הייתה משימה, אולי כן אני את זה אגיד בכל זאת, המשימה הייתה להביא פלזמה לפצועים בגוש עציון, לכן יצאו באחד בלילה, ביום רביעי 14, כבר ביום חמישי, בתחילת יום חמישי 15 בינואר, בשעה 01:00 הם יצאו לדרך, חזרו בחזרה ולמחרת הלכו עוד פעם. להביא פלזמה לפצועים, כי הדיווח היה שאחרת הם ימותו. אבל ביום השני, כשהלמדהי הלכו לגוש עציון, אז בבוקר הבריטים באמבולנסים את הפצועים הביאו לבית חולים בירושלים. והלמדהי הלכו עם פלזמה בשטח אויב, צפוף, עוין, להביא פלזמה שלא צריך היה את הפלזמה. זאת אומרת, הם הלכו לשווא ונהרגו לשווא. ההורים היו בהלם, המורים היו בהלם, המחנכים, המנהלי בתי הספר, בית ספר והכפר היו בהלם, קצת דיברו פה, דיברו שם, למעשה דיון גדול לא היה, כי אנשים היו בהלם מוחלט, וגם לא היה להם כלים לתאר ללילה, להפריך או לתת גרסה אחרת, כי את הגרסה כולם ידעו, ופחות או יותר הערב הזה, אם אפשר לומר, די התפוצץ. והחליטו בהנהלה שאני ביישתי, שימו לב, אני חושב אז והיום שמגיע לי על זה איזה פרס, על אירוע חינוכי כזה, נכון האדם? אבל במקום זה רצו לזרוק אותי מהכפר.
שאני ביישתי את הכפר, וזה פחות או יותר נתן לי אינדיקציה מה יקרה במשך כל חיי. טוב, אני היום בן 84, אז הייתי בן 14, זאת אומרת, אנחנו מדברים על משהו לפני 70 שנה, ובדרך שבה אני הולך, ובה אני נתקל עד היום, זה פחות או יותר אותו דבר. לכן אני גם לא כל כך מתרגש, כי קיבלתי כבר הכנה והכשרה. אז זה, אם אפשר לומר, פחות או יותר החלק הראשון, שהוא קשור, אם אפשר לומר, למערכת החינוך בישראל, שהיא לא מאפשרת לשבור מיתוסים, לא מאפשרת לחקור את הדברים באופן חופשי, ואם אתה נגיד עובר מעבר לקו מסוים, אז אפילו אתה נועד להיות מגורש מהבית ספר, כי אתה ביישת את מנהלי הבית ספר או את מנהלי הכפר. וזה כשלעצמו, אם אפשר לומר, בעיה קשה. אני דווקא הייתי רוצה להתייחס לתגובה של ההורים השכולים לגילויים שלך, בגיל 14. במיוחד בהקשר של השימוש או של המעורבות של ההורים השכולים, בכל מה שמתרחש עכשיו בארץ. כשההורים השכולים שמעו בחור בן 14, כלומר, לי בפני עצמי, כשאני חושב על זה, זה נראה לי כמעט זה מחוץ למערכת המחשבות שלי, אני זוכר את עצמי בגיל 14, על מה אני חשבתי, אוקיי? מקסימום הייתי, מה חשבתי על ספורט, ים, קלב מגע, דברים כאלה, מי חשב על מחקרים היסטוריים? עכשיו, אני מנסה לדמיין לעצמי, עולה בחור בן 14 על הבמה, מצפים ממנו שינהג לפי כללי הטקס של יום העצמאות הדס, לפתע הוא פותח גילוי שמצמרר את כולם, עכשיו, אוקיי, המערכת, אני מכיר אותה, את המורים אני בגדול מכיר, את הבית ספר אני בגדול מכיר, אבל ההורים השכולים, איך הם קיבלו את זה? האם הם, כלומר, רואים ילד בן 14, אומר דברים כאלה, זה ירד לעומק, הם ספגו את מה שאמרת, איך הם הגיבו? האם גם הם היו אנטי? האם הם הזיזו איזשהו מהלך? אני הייתי אומר ככה, לדבר הם לא דיברו. הם היו בהלם מוחלט, אבל אני משער שחלק מהם באו בטענות להנהלת הבית ספר, למה הם מאפשרים, נאמר, לספר שקרים כאלה. תראה, עד היום לא מעט אנשים באים ואומרים שאתה משקר, אתה שקרן. תראה, הרבה, נגיד, פחות או יותר נדבק בי איזה שם שנקרא שובר מיתוסים. אבל שובר מיתוסים קוראים לי רק האליטות. זאת אומרת, נגיד, מרצים להיסטוריה או כאלה, אני יודע, אנשים בכירים, רוב האנשים שמעו מאחרים שאני שקרן, שאני רמאי, שאני דוחף את עצמי, שאני פרובוקטור. ואז הם אמרו, ההורים, חלק מההורים, אני מניח, אמרו למנהלים, איך אתם מסכימים לזה? איזה מין דבר? הוא יקלקל פה את כל החינוך, הוא יערוס את כל הבית ספר, צריך לסלק אותו, הוא בייש אותנו, הוא פגע בנו. זאת אומרת שגם ההורים לא רצו לדעת האמת? ודאי, למה שהם ידעו את האמת? אביתר מתמצא בזה יותר מני בתור עורך מערכות, נושא ההורים בטח הגיע לעיתון מערכות מדי פעם, מה אתה אומר אביתר? תראה, להורים היה מיתוס, שהפך את שנתן משמעות לנפילת בניהם. תאר לך שהיו מספרים, תראו, לקחנו 38 אנשים למשימה, שאנחנו טעינו בכלל, לא היה צריך לצאת אליה, הם בדרך טעו בדרך, ונתקלו ונהרגו, ומותם היה לשווא. חתום שר הביטחון למטה. זה היה הורס אותם. ככה הם קיבלו מעמד של גיבורים מדהימים. אתה מבין? כשאתה מספר את נסיבות נפילת אדם, ומגלה לקרוביו, או לילדיו, חס וחלילה, שהוא נפל לשווא, שבעצם, כמו שאמר צ'רניחובסקי, ראי אדמה, היינו בזבזנים מאוד.
בזבזנו עוד בן אדם, בזבזנו עוד מחלקה, בזבזנו עוד 35 אנשים. ההורים השכולים, בוא נגיד, התגובה הטבעית שלהם, היא, מה פתאום? הבן שלי גיבור, הבן שלי נועז, הבן שלי, הבן שלי, הבן שלי, הבן שלי. ויש משמעות לנפילתו, לא סתם סדרה של טעויות מנהלתיות ופיקודיות. זאת אומרת, מה שאתה אומר הוא למעשה זה שתן להורים סיפור יפה, תן צלה של הילד שנהרג, ואתה בזה קונה שתיקה. כן, כן. ואני יכול לספר, אני יכול לספר לך מניסיוני כחוקר, שיש, נתקלתי באלמנות וביתומים שלא היו מוכנים לשמוע את האמת על האירוע. אתה מגיע לסוף האירוע. תן מקרה, תספר על מקרה. תראה, אני אתן לך דוגמה. כתבתי לא מזמן, שוב, את הסיפור של הקרב בתל בית מרסים במאי 66, שבו פלוגה של הלגיון החזיקה מחלקה של צנחנים מגדוד 202 תחת אש. הצנחנים היו אמורים לחפות על כוח הנדסה שהיה צריך לרבד את דרך הגבול בין ירדן, ובעצם עשו מה שהם רוצים עד שנמאס להם, ואז הם הסתלקו מהשטח, ורק אז היה אפשר לחלץ את הכוח. ונהרגו שם אנשים? נהרגו שניים. אחת מ... אחותו של אחת הנופלים יצרה איתי קשר, אנחנו נתחיל עוד מעט סדרת שיחות, נראה מה, לאן זה יוביל. אז היא מוטרדת מזה שלא, לא, היא לא יודעת שום דבר על הקרב. אבל אחרים, אחרים די, די היו בבעיה, בעצם החשיפה. עמוס ירון למשל, שהיה ראש אקה, פסל לי את המאמר במחנה בשנת 92. כי אתה פוגע בתדמית צהל. זאת אומרת, אי אפשר לספר על צהל שהוא גם לפעמים כך, בוא נגיד בעדינות, טועה? קצת? לא מתנהג בתור שמשון הגיבור על מלא? וזה עמוס ירון, זה אדם שבא מהמערך הקרבי, והוא מכיר את הסיפורים, והוא יודע על תפקוד הצבא, והוא עצמו נפגע כתוצאה מפעילות, בוא נגיד, שלא הייתה, לא נראתה נכונה בידי ועדת כאן. בפרשת סברה ושתילה. כן. אתה מבין, זה מערכת ש, זה מערכת של כסתח על כסתח, שבסוף הסיסמה שלה זה אל תעשה גלים. אבל יש עניין אחר. אבל העסק מתחיל, אורי, אולי לא הגעת עדיין לזה, העסק מתחיל מהשיר של חיים גורי, שפתאום קידש את נפילתם, והפך אותם למיתוס לאומי שמסמן את הקרבת הנוער ואת נאמנותו לרעיון. ומה שמצחיק שחיים גורי כתב את זה בכלל שהוא היה בהונגריה או בצ'כיה, בכלל היה באיזה שליחות. וזרק אותו לפח, והעוזרת שלו, העוזרת שהייתה במשרד שם, שאני לא יודע איזה משרד, זה היה בטח של עלייה בית, שלפה את הפתק הזה מהפח זבל והחזירה לו אותו. וזה מיתוס, תראה, זה המיתוס בעצם המייסד של הקשר בין הנוער, החיילים, הצבר הלוחם, לבין האומה, הציונות, הסוציאליזם וכו' וכו'. אנחנו, כמו שכתב להבדיל,
אורי אילן בפתקים שהוא התמין, לא בגדתי. זאת אומרת, לא סתם נפלנו. אנחנו נפלנו מתוך הקרבה ומתוך נאמנות לרעיון. כלומר, גבורת הלוחמים מצדיקה את הרעיון, והרעיון מקדש את נפילתם. ואתה בא שייגץ בן 14 ופורם את הקשר הזה הקדוש בין הרעיון לבין הגבורה, ואומר עוד לשווא, תתבייש לך, תתבייש. ילד בן 14? אוי ווי, לאן תגיע? יכול להיות שבגיל 20 הוא לא היה אומר את זה. אני יודע על עצמי, כשאני כתבתי, לא בגיל 14, אבל בגיל 17, אני כתבתי מחקר על נילי, אז מנהל בית הספר בנתניה, תיכון צ'רניחובסקי, המעולל במרכאות כפולות ומרובעות, כעס נורא, מה פתאום אצלי בבית ספר כותבים על הפסטודיאקים האלה? וזהו, זה היה סוף המחקר הזה. הייתי אמור לקבל תמורתו פטור מבחינת בגרות, והוא לא העביר את זה. הוא לא היה מוכן שאצלו בבית הספר יתמעו את בית הספר המחורבן הזה בעבודה על הפסקונדיאקים. מי שלא יודע, הפסקונדיאק זה משהו כמו מטונפים וכולי ברוסית. מלוכלך בפולנית, פסקודני. כן. אבל בית ספר שאני בזמני נחשב לשרת וצ'רניחובסקי, בזמני נחשב לרמה גבוהה. בזמני לא היה שרת, זה היה סמינר, וזה היה בית הספר הנמוך ביותר ברמתו בנתניה. צ'רניחובסקי היה בית ספר ידוע, ואני פעם באיזו הזדמנות, לא בהזדמנות, בטקס חלוקת תעודות בגרות, לנו הבוגרים, זה כבר היה אחרי ששת הימים, קראתי לו חוות דעת, לא בית ספר. אגב, הוא כבר לא קיים שם. מה? כבר עבר למבנה אחר בכלל. אני יודע, עבר למקרה אחר, אני מניח שאת הרוח הוא ממשיך לסט, של רק הציון הוא האדם, והאדם הוא הציון. טוב, בואו ניגש עכשיו לאירוע עצמו, ולפחות לחלק הראשון של האירוע. אנחנו דיברנו פעם שעברה על הקרב, נקרא לזה, המוצלח ביותר במלחמת העצמאות, קרב ג' שבט, 14 בינואר. אתה יודע שעשרות לוחמי פלמ"ח, ממי שנשאר מהם, נו. עכשיו היו מוכנים לקרוא אותך לגזרים, כי הקרב הכי מוצלח זה הקרב שהם פיקדו עליו, ולא ג' בשבט. כן, בסדר. בכל אופן, אנחנו דיברנו על הקרב שפיקד עליו מפקד המחלקה, אריה טפר, שעה שמפקד גוש עציון שעה במקלט ותפס או קרה או תלש כנפי זבובים. עכשיו, מה שקרה באותו יום שנפצעו 9 אנשים, ועוזי נרקיס נעשה פתאום נמר, עוזי נרקיס שלח מברקים שאם לא יפנו את 9 הפצועים, אז הם ימותו, או שצריך לשלוח פלזמה, כפי שאמר לו הרופא שהיה שם. טוב, לשלוח אותם בלילה אחרי שהערבים גם נכשלו וגם סבלו עבדות גדולות, דרך בית לחם ועוד כפרים שם בדרך, ברור שהיו עוצרים את המשלוח הזה והורגים את כולם. ואז המחשבה הייתה, כשזה הגיע לירושלים, המחשבה הייתה שצריך על המקום לשלוח פלזמה וחומרי רפואה. אז היה שם דני מס, וכמו שאתם זוכרים השיחה הקודמת, דני מס למעשה אחרי שהוא ברח משדה הקרב בשיירת העשרה, שזה גם כן שבירת מיתוס, כי על המדהי זה אירוע מיתולוגי, אבל דני מס הוא מיתוס של גיבור. יש גיבור. אגב, אורי,
ברשימת 1,100 ומשהו מומלצים לצלשים אחרי מלחמת הקוממיות, גם חברך אריה עמית אני יודע, ספר אני... וגם הוא מופיעים. וגם דני מס. בכל מקרה, דני מס היה סמגד, ואז החליטו שנשלח 40 חבר'ה עם חומרי רפואה ועם פלזמה, ובינתיים עוד דברים, איזה, אני יודע, סוללות וקצת חומרי נפץ והכל, למרות שבגוש עציון היה הכל מבחינת אמצעי הלחימה, ויחסית לצרכים היה להם מה שהיו זקוקים, וארגנו אותם, ארגנו 40 איש, 20 מהפלמ"ח, 20 לא מהפלמ"ח, מהחיש, מגדוד בית חורון, זאת אומרת היה, בית חורון זה גדוד מדרום, שהדרומי של ירושלים, והצפוני זה גדוד מוריה, צפוני, מרכזי, בית חורון זה הגדוד יותר חדש, כי לפני פרוץ המלחמה היה בגיוס רק גדוד אחד, גדוד מוריה. ואחר כך היה גם גדוד מחמש. ואחר כך היה בית חורון, ואחר כך היה מחמש, נכון. אז אם אני לא טועה, המגד שלו באותו זמן, לפני שסולק, היה, אם אני לא טועה, שמו היה שלום דרור. דרור בטח, נדמה לי גם שלום, שכמובן גם איתו דיברתי. אז לקחו חצי מאלה, חצי מאלה, ושלחו אותם בלילה, באחת בלילה, אבל במסלול ללכת ממה שהיום נקרא קריית יובל, נדמה לי זה אז נקרא בית מזמיל, נכון? כן. ואחר כך ללכת ישר פחות או יותר לגוש עציון, שזה 14 קילומטר. שזה לא מרחק גדול כל כך, למרות שדרך הררית ומשקל די כבד על הגב, אבל יחסית דרך בטוחה. אבל הם טעו בדרך, וכיוון שהם ראו שלא נשאר זמן, אז החליטו לחזור, והטעות שלהם בדרך היא שוב בעייתית. ובמיתוס הלמדהי, אני לא אומר היום, אני כבר כל כך הרבה כתבתי על זה, וכל כך הרבה הרציתי על זה, וכל כך הרבה פרסמתי על זה, שאני מניח שחלק מהדברים גם נכנסו להרצאות ולהדרכות, אבל עד לפני לא מעט זמן, לא היה יומיים, דיברו על זה שהלמדי הלכו לגוש עציון ונתקלו בדרך, אבל זה שזה נמשך יומיים, ובלילה הראשון הייתה בעיה, זה גם נושא. למה זה נושא? כי דני מס היה ממם בפלוגה ה', בפלוגה ה', המחלקה של פלוגה ה', הייתה מחלקת סיירים, ומחלקת הסיירים הזאת הייתה בגוש עציון, והיא הייתה צריכה בתור סיירים, לסייר בעיקר בין גוש עציון לבין ירושלים. אתה שואל את עצמך, ישבו החבר'ה האלה בגוש עציון, אני יודע, ב-1946-47, סיירו את הדרך כמה שסיירו, ובסוף כשצריך היה לבצע משהו, טעו בדרך. זה, עכשיו בדרך כלל, חלק מהמיתוס של הפלמ"ח, שהם היו סיירים מהוללים, ובבוקר היו הולכים לפטרה, ובערב היו הולכים לחרמון, ובאמצע היו מגיעים, אני יודע לאיפה, לצידון. בסוף מתברר ללכת את ה-14 קילומטר האלה, מקום שהם תרגלו אותו, ולימים אריה טפר ואני, אפילו בעצמנו תרגלנו אותו, מגוש עציון לירושלים, ועשינו אותו דרך יחסית לא מסובכת. אבל אריה טפר הסביר לי למה הוא טעה בדרך, ולמה הסיירים של הלמדי טעו בדרך, כי באירוע שבו הם נהרגו, יש הרבה בעיות שנדבר על זה פעם הבאה, אבל אחת הבעיות שהם טעו בדרך. עכשיו, למה הם טעו בדרך, הסביר לי אריה טפר, כי הם היו סיירי פרחים. מה זה סיירי פרחים?
נוסעים בשבת לקטוף פרחים, והם יורדים מהמכונית והולכים עד הפרחים. אלה היו הסיירים. אז תשמע, והסיירים האלה הובילו אותם לגוש עציון בלילה הראשון ובלילה השני. טוב. מורי, אתה מדבר על סיירים, בינתיים הגרסה הרשמית היא שהיה שם סייר אחד. היו שם יותר מסייר אחד. בוא נגיד בעדינות, בוא נגיד בעדינות שאף אחד לא הכיר את הציר. לא, לזה אנחנו נגיע בשבוע הבא. לא, אני מדבר על הערב הזה, הערב של הטעות. לא הכירו את הציר בערב הזה, ולא הכירו את הציר בערב הבא. לא הכירו את הציר. ואז הם החליטו שהולכים לישון. איפה ישנו? אתה יכול להגיד, נגיד, ישנו בבית הכרם, סמינר בית הכרם. למה בסמינר? יש בבית הכרם בתים מרווחים, זו שכונה יחסית מרווחת, גם ב-48. יש שם חדרים, כמה בתים, בקשים מאנשים שאנשים יוכלו לישון בבתים, מלחמה בכל זאת. ובמקום זה לקחו אותם לסמינר, שכבו על הרצפה, אפילו בלי סמיכות, בלי מזרונים בוודאי, אז לישון לא יכלו. ובערב השני, בלי כשהם יצאו, הפלמחניקים לרבות דני מס, היו אותם אנשים, את החיש שינו, ושאר הדברים, איך שינו ומה שינו, זה נדבר בפגישה הבאה. לי יש איזושהי השגה, אורי. דבר. בגלל זה שאתה חובש מקצועי, אז אולי אפילו אתה תצליח להבין אותי. אוקיי, הכוח מקבל משימה של לספק פלזמה לפצועים. מבחינת הכוח, אנשים צעירים, זאת משימת הצלת חיים. יוצאים לדרך, חוזרים, דוחים את הצלת החיים ב-24 שעות, ועוד פעם יוצאים לדרך עם פלזמה. זה נראה לי קצת מוזר, זה כמו שאני אך תאמר שחייבים לספק לאיזשהו פצוע חמצן. אנחנו יוצאים לדרך עם חמצן. לא מגיעים ליעד, ואנחנו דוחים את הספקת החמצן ב-24 שעות. כאילו מה, בינתיים הוא לא ימות, בינתיים לא נפטרה הבעיה, זאת אומרת, נראה לי ש... לא, אבל בינתיים, הביאו את הפצועים לבית חולים. זאת אומרת, כבר ידעו את זה, ידעו את זה, אבל לקחו פלזמה לקרב הבא. יהיה עוד קרב, יהיו עוד פצועים, אז צריך לספק להם פלזמה. אבל אם לקרב הבא, למה כל כך לצאת מהר? אפשר לחכות, יש מסלולים שונים, יש אפשרות, היה קשרים עם הבריטים, באותו זמן היו שיירות מובטחות. יש מטוס שמגיע מדי פעם לגוש עציון. לא, כן, לא, המטוס היה רק בעקבות הלמדי, עד הלמדי לא היה מטוס. אחד הלקחים של הלמדי, של טפר, טפר הוא זה שאמר צריך להכשיר איזה שדה תעופה, איזה מין דרך כזאת שאפשר לנחות. מין מנחת על אדמה, אבל... בינתיים היה גשם, אז היה בוץ, סיפור. אבל אין מה למהר, אין מה למהר. וחוץ מזה בכלל במלחמת העצמות ובכל המלחמות, אבל נדבר מלחמת העצמות, היה קשר מצוין גם עם ערבים משתפי פעולה. כך ערבים משתף פעולה, תשלח, אבל העיקר היו שיירות. עד היו שיירות שיבטחו אותם הבריטים. היה לבריטים תנאי, שלא תשימו שם אמצעי לחימה. אוקיי, בסדר. אבל היו שיירות מזון, שיירות הספקה, אחר כך היו מטוסים גם, כך שלא הייתה שום דחיפות לשלוח פלזמה. אז האם כן, האם אני ישאר שאולי הכישלון של פקד, של דני מס בתפקיד הקודם שלו, באיזשהו מקום דרבן אותו לפעלתנות יתר במשימה הזו? אני מסכים איתך, אבל מעליו יש מפקדים. יותר מזה אני יכול להגיד לך, המפקד שלו, המגד, זה צבי זמיר. עכשיו תראה, תעשה חשבון אדם, חשבון במלחמה. כשיש מלחמה לא ישנים הרבה. כשאתה נמצא שם בשטח, אתה ישן עד שעה 4-5 מקסימום. הם יצאו לדרך באחת בלילה. אז כך נייר ועיפרון תרשום. מאחת בלילה ועד שהם יצאו... מחמש שקמו, עד אחת בלילה, כמה שעות זה? מחמש ועד 12 זה שבע. שמונה שעות. שמונה שעות.
עכשיו, אבל למחרת כשהם יצאו, הם לא ישנו בכלל, כי לפחות דני מס לא ישן. הוא היה צריך לתכנן ולראות, וכל הזמן דנו מפות ועניינים. זאת אומרת, שהם יצאו לדרך למחרת, בשעה 11 בלילה עוד פעם, אז כמה זמן הם לא ישנו? מ-5 בבוקר אתמול עד 11 בלילה למחרת. נו, כמה זה? תעשה חשבון. 30 ומשהו. אתה מבין עכשיו, לא ישנו המון. נשאלת השאלה, יש לך מגד, צבי זמיר, שהוא יפקד, למה הוא לא יכול לפקד? יש לך בקריית ענבים הממפי, רעננה, אליהו סלע, גם מיתוס גדול, וצבי זמיר היה מחת, היה ראש המוסד, זאת אומרת, הוא כאילו אדם רציני, לכאורה. אנחנו כבר דיברנו עליו שהוא ברח משדה הקרב בנבי דניאל, אבל אחד שבורח משדה הקרב, גם קודם יש לו כל מיני דברים פרובלמטיים. אחד הדברים, יש לך מגד. אני הייתי בצנחנים. אני יודע שהמסורת של הצנחנים, שכשיש מבצע, המגד לוקח פיקוד והוא מוביל. נשאלת השאלה, באותו זמן של המדי לא היה שום דבר אחר. לא, אחד הדברים שאומרים בכלל, נלחמו כל הזמן, וכל הזמן היו עסוקים, ובכל מיני גזרות, שום גזרות ושום סיפורים. בזמן על המדי, הדבר היחיד שהיה, זה עניין על המדי. יש מגד, צבי זמיר, יהיה אלוף פיקוד, יהיה ראש המוסד, שהוא יוביל פעם, בפעם השנייה. יש אחד שנחשב בפלמ"ח רעננה, אתה בטח שמעת את השם הזה רעננה, אולי אפילו הכרת אותו, אביתר. אליהו סלע, מקיבוץ קברי, נפטר לו, לא מזמן כל כך. יושב לו אליהו סלע, נחשב לסייר יוצא מן הכלל, וגם מפקד, וזה היה אחר כך קצין המבצעים של הראל, זה ככה פחות או יותר תהילתו, אז לא היה קצין אג"ם, אלא לחטיבה היה קצין מבצעים, והוא היה קצין המבצעים של חטיבת הראל. קח את אליהו סלע שהוא יוביל, הטילו על דני מס, ולפי, אני לא אומר שזה מודע לזה, חלק מהדברים שאנשים עושים הם לא מודעים ולא חושבים, רוב האנשים בכלל עושים דברים בלי לחשוב. לפי דעתי, בגדול, הניתוח של האירוע ששלחו אותו למוות, שלחו את דני מס למות, הקריבו אותו, גם את האחרים הקריבו, אבל דני מס במיוחד, כי אחרים נחו קצת, גם את אחי שחליפו, דני מס לא, הוא היה לו אחריות. אז עכשיו, ואם לסיים את העניין, הייתה לו חברה. מי הייתה החברה? תראו, אני חוקר את הכל. אז החברה הייתה לימים שהזכרתי בפגישה הקודמת. גרושתו, אבל בינתיים גרושתו היא כבר בעולם האמת. גם בעלה, הגרוש גם בעולם האמת, הוא המגרש. ובכן, גרושתו של אורי בן ארי. והיא הייתה מזכירה של עוזי נרקיס, והיא סיפרה לי על הכנפיים של הזבובים. אבל היא הייתה חברה של דני מס. היא החברה של דני מס. הוריה, בדיוק ביום שבו היה הקרב ג' שבט, הגיעו ארצה, היא קודם הגיעה עם עליית הנוער או איך שהיא הגיעה, ובדיוק בג' שבט הגיעו הוריה. אז מטוס שם מעל גוש עציון זרק פתק, והפתק היה הורייך הגיעו תיסי לירושלים ומשם לחיפה, הם הגיעו באונייה. עם הפצועים שהובלו לירושלים, גם דינה נסעה, ודינה החברה של דני מס באה לשם להתחבק עם החבר שלה, בכל זאת, מזמן כבר לא היה ביניהם מגע, אז היא הגיעה לשם, שואל אותה דני, איך הגעת? הגעתי עם הפצועים, זאת אומרת דני ידע, ולא רק הוא ידע, גם אחרים ידעו, זאת אומרת זה מלמד אותך, שהצבא הזה, שהוקם ב-1941, ואנחנו מדברים על 7 שנים שהיה קיים, זה גם כן בלוף לא קטן.
היו שם אנשים חלק טובים, חלק פחות טובים, אבל כל הנושא הזה של הצבאיות, של הארגון, של מה שעכשיו בריק טוען נגד צה"ל, נגיד הצורה הארגונית, השיטה הארגונית, זה מסגרת, צריך את המסגרת הזה לפעול באופן מסודר, שום דבר. והמורשת של מה שאני מתאר נשארה בצה"ל. אורי, בוא נחזור למשימה עצמה. מדוע לא מרמת רחל? זה הכי קרוב לגוש עציון. כי זה קשור okay. לפרשה נוספת. פרשה okay. שקשורה לעמוס חורב, אבל זה נדבר פעם הבאה. אוקיי, okay. עכשיו תשים לב, יש כאן מחלקה לא אורגנית. Okay. המפקד לא מכיר את החיילים, קראו לזה מחלקה מקובצת. Okay. חלק מהם לא היו מאומנים. חלק מהם היו סטודנטים שפשוט לא היה להם תפקיד, אז הציעו להם, בואו תעשו את זה. אם אתה כבר נכנס לזה, אחד בן 16, כן? מיכאלי, ושניים בני 17, שלא היו בהגנה, ולא היו בפלמח, ולא היו בחיש וכל מקום. אחד, הם לא התאמנו ולא ירו בחיים שום יריעה, ושולחים אותם למשימה שהיום, היום במקביל משימות כאלה, זה סיירת מטכ"ל. זה אתה צריך ללכת בשטח צפוף. מעבר לקווי האויב. מעבר לקווי האויב. זה משימה של יחידה מיוחדת. בין 16, שניים בני 17, כמה עולים חדשים. עצם העובדה שהם יצאו 38 ואחד מהם נקע רגל, זה אומר שהוא לא היה מאומן. כי חייל חיר מאומן... לא, אתה טועה, כי אתה מקדים את המאוחר, ואתה מכריח אותי גם כן לספר דברים שתכננתי לפעם הבאה. הוא okay. גם לא נקע את הרגל, הוא קיבל התקפת אסתמה, פתאום הפסיקה לו הנשימה מרוב פחד, אני לא יודע מה. אז חזרו בחזרה, והסייר של החיש חזר איתו, כדי שלא יטעו בדרך. אבל כשהם הגיעו להרטוב, הם התביישו, מה פתאום הם חזרו. אז הם עשו כיסא כזה בידיים, כדי ש... והתחילו לספר שהוא נקע את הרגל. שים לב לתרבות, לתרבות השקר. ואותו אחד שכאילו נקע את הרגל, לימים היה עורך דין, אבל עורך דין מהפלמח, ואחד שמהלמדי חזר, אז הוא היה מקבל, אותו עורך דין היה מקבל כל מיני ביזנס של פירוקים, אתה יודע שהביזנס הכי טוב בכלל זה לפרק חברות, הוא היה מקבל, הוא ככה, אתה יודע, מאלה שמטיבים אותם. והדבר האחרון, ההערה האחרונה, שורה להתחלה שלך לגבי המיתוסים. לפני כמה חודשים, שמלאו 75 שנה לפרשה, אמר החוקר הרשמי כביכול, והגדול מכולם, סליחה אורי, בעיני עצמו לפחות, שפרשת הלמד אי, בן יעקב, יוחנן בן יעקב, דוקטור יוחנן בן יעקב, אמר שעל פרשת הלמד אי, תלו הרבה מיתוסים, הרבה מעבר למידת האירוע. אני רוצה דבר ראשון לבקש מדוקטור לוינשטיין, שתואר בידי פרופסור דיסקין בשיחתם האחרונה, כשוחט פרות קדושות מקצועי, מהרביתר בצדף, שערך את עיתון מערכות ומתמחה מאוד בהיסטוריה של הצבא שלנו, ובכלל ממערכות צבאיות אחרות, אני מבקש מכם תודה רבה, ואני ממתין בחוסר סבלנות לזום הבא שבינינו. תודה רבה לכם. תודה לך, אדם. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.